אקולייף, חיים ירוק. שלום לווטרינר הבית שלנו, דוקטור אורן כתבי. שלום וצהריים טובים. צהריים טובים, מה שלומך? בסדר, תודה רבה. ברוך הבא גם אתה לשעה החדשה שלנו. נכון. ואתמול אישרה ועדת השרים לחקיקה של הממשלה את הצעת חוק חובת עיקור או סירוס של כלבים וחתולים שמיועדים לאימוץ. הממשלה אישרה את ההצעה באופן עקרוני, וההסדר עצמו יעוגן בתקנות שיגובשו על ידי משרד החקלאות בחודשים הקרובים. אני בעד, אגב, הזדמנות מצוינת לדבר על הנושא הזה, מה החשיבות של עיקור וסירוס. אז כמו שאנחנו יודעים, יש ריבוי של כלבים וחתולים, ריבוי של המלטות שהן לא מוסגרות, הן לא נעשות בצורה מתוכננת, ולכן הרבה כלבים וחתולים ננטשים ברחוב, לצערנו ללא מישהו שיאמץ אותם. דבר שמוביל בסופו של דבר למה שאנחנו קורא הרדמות של הרבה כלבים בעמותות, שזה דבר מאוד מאוד מצער לשמוע כל פעם. נכון. אז החוק הזה מאוד מאוד יעזור לנו, ואם נע בעצם את הריבוי של אותם בעלי חיים ואותם הכלבים והחתולים והשלחתם לרחוב. מה חשוב לדעת לפני שהולכים לעקר או לסרס את בעל החיים שלנו? אז קודם כל, בעצם אחרי שבחרתם וטרינר שיבצע את אותו הליך של עיקור או סירוס, הדבר החשוב ביותר לדעת שהבעל החיים שלנו צריך להיות בצום, טרם הכניסה לניתוח. בנקבות אנחנו מדברים על עיקור. עיקור זה בעצם תהליך שהוא פולשני, זה חדירה לחלל הבטן והוצאה של כל מערכת הרבייה של הנקבה, בעוד שבסירוס אנחנו מסירים אך ורק את האשכים אצל הזכר. זה לא תהליך פולשני, תהליך חירוגי קצר יותר, לא אומר שלא מכיל סיכונים, אבל חשוב מאוד להבין שכל התהליכים האלה בעצם מונעים את היכולת שלהם להתייחם, להיכנס למעגל הזה ובעצם להיות במצב של רבייה. עכשיו אני יושבת בכיסא שלי מקובצת קטן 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 המקרה על התיאורים שתיארת עכשיו. אני חושב שזה חשוב, כי אנשים לא מודעים בעצם לתהליך הזה ולחשיבות שלו. זה גם לטובתנו, כי עצם העובדה שבעל החיים שלנו לא ייכנס למעגל הזה של יחומים, אנחנו גם לא נראה את המצב הזה של טפטופים בבית, של דם בזמן היחום, של הכלבה או כלב זכר שבורח לנו לרחוב, ולצערנו גם קורה מקרים שנדרסים כלבים כאלה. אני חושב שזה דבר מאוד מאוד חשוב להכיר ולסרס, ואז אנחנו מצמצמים את האוכלוסייה הזאת. אני מסכימה איתך. אז אחרי הניתוח, איך מטפלים בכלב או בחתול שלנו? בעצם בשעות הראשונות לאחר הניתוח, צריך להבין, בעל החיים הוא מאוד מאוד כאוב, למרות שהוא לא מראה סימני כאב, לכן חשוב מאוד להשאיר אותו בסביבה מאוד מאוד רגועה ושקטה. אוכל לא לתת בשעות הראשונות, זה מסוכן מאוד לתת להם, יכול מאוד להיות שיהיה לנו בליעה של מזון וכניסה למערכת הנשימה. במקרה ויש לנו דימומים, חשוב מאוד ליצור קשר עם הווטרינר. כמובן שאם יש עם הווטרינר, חשוב מאוד טלפון זמין, שאם חס וחלילה אנחנו רואים משהו שלא קשורה, להרים טלפון לאותו וטרינר ולהגיד שמשהו לא נראה לנו בסדר עם בעל החיים אחרי הניתוח. בסדר גם, קחו לתשומת לבכם לפני שאתם לוקחים את הכלב או החתול שלכם לעיקור וסירוס. אורן כתבי, תודה רבה. תודה רבה, המשך יום נפלא. גם לך. ביי ביי.